ערב טוב. נתכנסנו כאן, אנו, חברי אספת העם, נציגי היישוב באצבע הגליל, ביום סיום המנדט הישראלי על הגליל, ובתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת ועדת טרכטנברג להתעלם מקיומנו, אנו מכריזים בזאת על הקמת מחוז אצבע הגליל במדינת הפריפריה שבירתו קריית שמונה. מדינת הפריפריה תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק החברתי והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל והגליל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדלי דת, גזע, מין, משכורת חודשית ואזור מגורים. תבטיח חופש דת. תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. אנו קוראים לאומות המאוחדות לתת יד לאזרחי מדינת הפריפריה בבניין מדינתם, ולקבל את מדינת הפריפריה לתוך משפחת העמים. מדינת הפריפריה מוכנה להכיר במדינת ישראל כמדינה ריבונית ועצמאית, ואף לספק לה מים תמורת צרכים בסיסיים בתחום הדיור, התעסוקה, התחבורה, התרבות והבריאות. אנו מושיטים יד ואצבע לשלום ולשכנות טובה לכל המדינות השכנות ועמיהן, וקוראים להם לשיתוף פעולה ועזרה הדדית. פנינו לשלום עם מדינת ישראל, ואנו קוראים לה כאן מעל במה זו לשלוח משט סיוע לקריית שמונה ואצבע הגליל. מדינת הפריפריה מוכנה לתרום חלקה במאמץ המשותף לקידום המזרח התיכון כולו. גבירותיי ורבותיי, אנו יוצאים היום לדרך חדשה, מלאה באופטימיות ובתקווה, שיום אחד נוכל לחזור ולשתף פעולה עם מדינת ישראל ולהיות מדינה אחת לעם אחד. תודה ושנה טובה לכל אזרחי מדינת הפריפריה וגם למדינת ישראל.